היי גייז, אז בואו לחלק 2. זה חלק 2 של הסרט שלנו שקוראים לו זאתי מפעם. בואו נמשיך. אומייגאד, אני חייב ללכת אליה עכשיו. קראת? כן. אומייגאד, הכי הטובה. אני התגעגעתי אליה, אבל לא ידעתי וכעסתי באותו זמן, אבל לא ידעתי שזה מה שקרה לה. מי באמת יכול לעשות לדבר כזה? אבא ואמא שלה שמתה? כן אחי, אני לא ידעתי שאמא מתה עד שגיליתי באחד המכתבים שלך. בטעות לקחתי וראיתי שמבקשים שגם אני אקרא. ראיתי שאמא מתה, אבל אתה יודע, קיצר, למה אתה מחכה בדיוק? תברח. איפה היא? איפה היא יכולה להיות אם אין לה איפה לגור? בבית הישן? סבבה. ביי. רוצנו ילד רוץ. אז גיא, סליחה שאני מדברת חלש, פשוט כמו עכשיו איזה משהו ואני אתקוע חדר ואני מנסה לקרב בכמה שיותר הטלפון. אני גם אחר כך שאני עורכת אני מנסה שישמעו את זה יותר טוב, אז זה הכל שיהיה. אני אנסה לדבר ככה חזק, וכן יאללה, בוא נמשיך על מה אני כאילו חופרת לכם. אומייגאד, היא עדיין גרה פה. משמח זה. גאיה. אומייגאד, לא גאיה, נועה, סליחה. הגעת. קראתי מה שכתבת. אני יודעת. איך מה? לא יכולתי לספר לאף אחד. המכתב זה הדבר היחידי שהייתי יכולה לעשות. ואז מה אני מגלה? אפילו לא קראת את זה. את לא רוצה לדעת מה יש בחדר שלי. אני יודעת, כולם אומרים לי את זה. מאוד מחמיא לי, אבל אין לך תמונות עדכניות שלי. יש לך תמונות עדכניות שלי? כן. כן. תמונות שלך בוכה. הייתי צריכה להסיק מסקנה נורמלית קיצר, התגעגעתי. אני יודע שכל מה שעברת וכל מה זה, אני חשבתי שיהיה לי קשה לסלוח לך, ושאני אף פעם בחיים לא אסלח לך יותר. בחיים לא יהיה דבר כזה שיקרא לסלוח לך, כי לא ידעתי למה עברת. חשבתי שעזבת אותי. עכשיו אני מבין, את לא עזבת אותי, את עזבת כי לא היה לך ברירה. התגעגעתי אליך מאוד, שאתה אפילו לא יודע כמה התגעגעתי. אני יודע. אפשר עכשיו חיבוק? ברור. זהו שככה זה חיבוק, אוקיי? עכשיו, שאלה מוזרה. יש עכשיו דברים שאני לא מבינה אותם בשיט. סליחה, יכול להיות שתתעצבן עליי עכשיו. רגע, בוא נשב. אקסיט שלך. אוי, זאת ליה, אמיתית הרעה הזאתי. לא מדברים על זה היום. היי. כן, מה את רוצה? חשבתי שזה יכול לעזור להתגבר עלייך. מה? לנשק את ליה? חשבתי עכשיו ליה קצת אובססיבית. כל בת שאני לידה היא מאיימת על הבת הזאת. אחרי מה שאני עברתי
לא משנה איזה איום. תראה משהו. תקשיבי, אני איתך. לא משנה מה. אני איתך. אני יודע מה עברת. לפי מה שקראתי, לפי הדמעות שרואים עליהם, הם עדיין נשארו. הדף באותו הריח שלך. אותו הטעם שלך. התגעגעתי אליך. גם אני אלייך. די נו, איך אני יכולה להתקרב אליך שהיית האקס שלי? איך? די נו, לא מדברים על זה יותר. טוב, אז כן, כדאי שבאמת אני אלך כבר מאוחר מאוד. את כבר תהיי, צריכה ללכת לישון. תעני לי להודעות שאני שלח לך. כן, רק אתמול קיבלתי את הטלפון. כבר גיליתי שחצי מההודעות שלי הם ממך. שזה 1,000,000.110. וחצי מההודעות שזה 1,000,000 זה מהקבוצה שלנו. שלכם, סליחה. למה תיקנת? שלנו. את מאיתנו. לא משנה מה. אז אני תישארי איתנו. למה כולם אמרו שיהיה לך מאוד קשה לסלוח? שמי, אם לא היית באה, לא הייתי סלח לך פעם. אז כן. טוב, מבטיחה לך שאני עכשיו בודקת את כל ההודעות ששלחת. זה מגיל 12, אז טיפה פדיחות. שלחתי שם את כל התמונות שהיה לנו ביחד. כל יום שזה הזכיר לי תמונה, שלחתי, כתבתי כמה שאני שונא אותך על זה שהלכת, וכמה אני מתגעגע אלייך. די. טוב, מחר ב8 בבוקר אני רוצה לראות אותך מוכנה פה. אני מחכה לך למטה. מעצבן אחד, בסדר. טוב, אז התגעגעתי אליך מאוד. ברור שגם אני אליך, כאילו זאת לא שאלה, נכון? ביי. ביי ווש. תחשבו שהיא עלתה למעלה. וואו, באמת התגעגעתי אליה. הריח שלה. איך אח שלה הסכים להביא לי את הבוסים שלה? פאקינג איך. יש לה אח מוזר. טוב, אז אמא נרמיתה. אומייגאד. טוב, אז צריך לסדר את הדברים שיש פה. מי מספר לנו שאני יודעת שיש לה אחות? לא אני. הלו גייז, סליחה, תתעלמו ממה שאמרתי. אין לה עוד מושג שיש לה אחות. סיריוסלי שאני עדיין עם בובות, באמת. נועה, את מטורפת. איזה דברים, איזה חולצות אני באמת אלבש לבית ספר, מה יש לי כבר? טוב. טוב, יאללה. סליפ. הולכים לישון עכשיו. תחשבו, בוקר. בוקר. בול השעה שהייתי קמה. די, נזכרתי בהכל. זה עצוב. תיק בית ספר זה מאוד מוזר לקחת. אני אקח את התיק הזה עם הטלפון הזה. וענק. וואו, אוקיי, בטלפון כתוב שהוא למטה. נעכב אותו. לא, נבוא, אני נחמדה מאוד. וואו, כמה זמן לקח לך? נו, מה אתה רוצה? אל תהיה מעצבן. בוקר טוב.
בוקר טוב, את מוכנה לבית ספר אחרי שלא ראית את המגעילות שאת לא סובלת כבר יותר משלוש שנים? 3 שנים, בדיוק. כן, מה את עושה בדיוק ביום הולדת שלך, גברתי? אתה יודע את התאריך? מה זאת אומרת? אני פדיחות להגיד את זה, אבל כל הזמן שכאילו הלכת היום הולדת, 3 פעמים שהלכת היום הולדת, הייתי מכין עוגה, שם נר, ומחכה שהרוח תעשה פו. די, זה כזה חמוד. מה את רוצה? התגעגעתי אלייך. היוש. הגעתם ביחד, השלמתם. כן. או, כן. יש בחבורה הזאת יותר בנים מבנות, ורק עכשיו אני קולטת את זה. לא 2. עזבו פשוט אתמול, כי את הגעת. לא יודעת. אמרנו להם שהם עזבות. או שהם נשארות. את לא עזבת. הפעם. די, חמודה. קיצר, מה קורה מהחבורת פקצות האלה? תגידי להם שלום. יאללה, סבבה שהם מתארגנו על עצמן, כי הן צריכות להיות בשורה, לא? בוא נגיד לך 5, 4, 3, 2, 1. אמרתי לך שאני לא בשורה. אין, אני גאונה. אני היכל הראשית, לא? צריך להיות גאונה. מי מספר? לא, אל תספר. היי. אוי, מי את? זאת את. נועה, משהו כזה. אקסיט של חבר שלי. אני לא אגדיר כאקסיט, אבל כן. והוא לא חבר שלך. אז קצת סוויץ' במוח תעשה לך. ריב בעוד 3, 2, 1. תקשיבי טוב. אני לא יודעת מי את ולא יודעת איך השתנת, אבל תמיד תהי רעה. אז כדאי לך קצת להתרחק מאיתנו, כי זה too much. קודם כל תתרחקי מחבר שלי ואז נדבר. קודם כל הוא ידיד שלי. אני יכולה להיות לידו מתי שבא לי. הוא נעלב. סורי אחי. הוא ידיד שלי. אני יכולה להיות איתו מתי. איך שבא לי. אני ראיתי איך שהיא אמרה את המילה ידיד. כאב לה. זה לא ידיד. כואב. קיצר, אז כדאי ללכת להתרחק ממני ומכולנו לפני שזה ייגמר ברע. חיים שלי, את לא כל כך מבינה עם מי את מתעסקת. גרמתי לחרם. למה היא קופצת? גרמתי לחרם להרבה מאוד בנות. אוי, למה קפצת שאמרתי את המילה חרם? ולמה את שותקת? תקשיבי לי טוב. אני מכירה כמה שעברו חרם. לא הגיע להם. אז בוא נגיד שאני פה עם החברים שלי. זה חרם. לא משנה ממי מהחבורה הזאת. לא יקרה. כולנו מדברים. ואף אחד לא מפחד ממך. תכניסי לך טוב לראש. טוב. רק תזכרי החרם הזה יכול להיות גם עלייך. זהו, ביי. בנות, בואו. נו, סוזי, את לא יכולה לבוא כבר? סליחה. כפיים לך, אבל הכל טוב, כאילו את יודעת שגם אם היא תאמר כאילו את המילה שקפצת ממנה הכל טוב, כן? כן, נו. אגב, שאמרת ידיד, ראיתי שכאב לך. אתה אמרת את המילה הזאת.
אז את מספרת לו שאני אספר לו. שקט, אף אחד לא צריך לדעת מזה. על מה דיברתם? אם נדבר על זה בערב בנות, בערב אצלי, יש לי מקום, סבבה? מה איתנו? כן, מגיע לנו לדעת. כן, מגיע לנו. לא מגיע לאף אחד מכם לדעת על הדברים הפרטיים שלנו. כן, טוב. בנים, אין לכם מחר משחק? כן, יש לנו מחר משחק. יש לכם מחר משחק, נכון? למה אתם לא מתכוננים אליו? כן, בנים, בואו לא נפריע לשיחת ועידת בנות הזאת. אתה הבא, דקה. בסדר? בנים, רק אני ראיתי שגיא אמרה ידיד כאב לה הלב, נכון? נועה, סליחה. נועה אמרה ידיד כאב לה הלב. ראיתי איך אחי, אני שמעתי מה נועה אמרה לה. נו, די. נראה לך שהיא לא מאוהבת בו. רק הוא עדיין מאוהב בה, יאללה. כן. אם הוא מכיר את הריח בושם שלה ושמר אותו אצלו בארון. כן, גיא, זה עדיין מאוהב בה. כן, טוב, בואו לא נפריע לשיחה הזאת. כן. שלום פקצות חמודות שלנו. איכס. תקשיבו, ראיתי שהיא קפצה מהמילה חרם. מה שיקרה, שניקח אותה לחדר אחד, ופשוט אתן תתחילו לצחוק עליה, תשכיחו פשוט ואני אגיד המילים שהיא עברה בחרם שלה. ואני יודעת שהיא עברה חרם. אני אשיג את מי שעשתה לה את החרם הזאת לפה. אני יודעת מי זאת. אחותי שהייתה בניו יורק. יאללה. את יכולה לבוא שנייה, נועה? כן, ברור. די, נו ידיד. כואב לי הלב. ידיד. למה את מגמגמת? נו, ידיד. למה את מגמגמת? נו, אתה ידיד שלי. בסדר? אני מתאפק שלא לצחוק, אבל בסדר, אני הולך. סבבה. ביי. בנות. תקשיבו, אני צריכה שנייה שירותים. לבוא איתך? לא. הכל טוב. אני הולך. גייז, היא עולה. זה הסימן שלנו לעשות את זה. סבבה. רק אומרת שהבנים היו ליד והם היו יכולים לשמוע אם מישהי הייתה כזה בוכה או לא יודעת מה, וזה שירותים שהם גם בנים וגם בנות, אז אני יודעת שזה ורוד וכל זה, אבל אם זה גם בנים וגם בנות. אוקיי, אחרי שנייה שירותים לשבת שנייה, הייתה צריכה את זה. היי אחות, הגעתי. היי, כשאני אומרת המילה בום, בואי, אז את באה. אוקיי? היוש. מה את רוצה? תעמדי פה ואל תזוזי. בנות. אוקיי, את לא יכולה לזוז. עכשיו, את קפצת מהמילה חרם. אני יודעת שעברת חרם. ומי שעשתה לך את זה זאת אחותי. היא הולכת לבוא לפה ולהגיד את כל מה שהיא עשה לך. תהני מתוקונת. לא, בבקשה. לא. חמודה שלנו, כל הקטע שלא תנשמי פה, אז כן.
היי חמודה, אני זוכרת אותי. חמודה, אני... תחשבו שהיא מעלה את הכל כל זה, ואז הן ברחו בנות לברוח. תחשבו שהיא הייתה כזה ככה, היא בכתה, ירה לה פשוט מלא דמעות, והיא לא הצליחה לנשום. אני לא יודעת למה אין את הדבר הזה פה. תחשבו שזה ככה, ברמה ממש גדולה כזאת. תקשיבו, נראה לי אני שומע את נועה. אני יודעת, לא יודע, איך שנייה שרוצים תבדוק. אוקיי. אומייגאד. היי. אני... תחשבו שהוא יחזיק את היד. היי, תרגי, תסתכלי עליי. תרגי. בואי תנשמי איתי ביחד. 1, 2. עוד אחד. 1, 2. יופי. עכשיו תרגי. אני מחזיק אותך. היי. תחשבו שהיא נרגעה. היא ככה, טוב, אבל בלי החיוך, לא יודעת למה זה ככה. מה קרה? למה את בוכה? זה כבר רגיל אצלי. התרגלתי. למה? מה קרה? ראיתי אותה. מי ראית? נו, את אחות של ליה. מי זאת? מי שעשתה עליי את החרם, שהצליחה לשבור אותי. אומייגאד. אוי, הסתכלי עליי. הכל טוב. אני אטפל בה. פליז, אל תעזוב אותי. אני לא עוזב. אני פה. אני לא עוזב. בואי תשבי. מבטיח לך שאני פה. ואני לא עוזב אף פעם. גם אם זה את או אלוהים, אני לא עוזב. אני כבר לא יכולה יותר. לא, תסתכלי עליי. לנשום איתי ביחד. את לא יכולה, אני לא יכולה שיקרה לך שום דבר, אוקיי? פשוט תנשמי איתי ביחד. אני לא כזה רשע. פשוט נשימות. 1, 2, 3. תנשמי איתי ביחד. עוד פעם. 1, 2, 3. יופי, הכל טוב. אל תעזוב אותי. אני לא עוזב. אני פה. את רוצה להישען עליי? כן. בואי, הכל טוב. אחרי כמה דקות שהוא יצליח להרגיע אותך. זהו, שהצלחתי להרגיע אותך. את יכולה ללכת. ואם את רואה עוד פעם אותה, את ישר רצה אליי. גם אם אני עם מישהו, גם אם אני בלי אף אחד, וגם אם אני עם אחותי הקטנה. אחותך מה? יש לי אחות קטנה. באמת. מקווה שהיא חמודה, חמודה כמו אין דבר כזה יותר מדי חמודה. קיצר, אם את רואה, לא משנה איפה אני. מה אני? את באה אליי, גם אם את בוכה, את באה אליי ונשארת אצלי. אני אדע כבר מה לעשות, סבבה? תודה, הייתי צריכה את זה. ברור. בשביל מה באתי פה? שמעתי אותך בוכה. עכשיו תלכי,
אני אלך. לא, את תלכי. ואת גיבורה, לא משנה מה קרה, לא משנה איך את גיבורה. טוב, אני יורדת. אחי, לקח לך יותר מדי זמן, כן. טוב, הצצתי מה שקרה שם ואני מאוד מרוצה. היא הייתה שם. כן, היא בכתה. מה מי עשתה מה? ליה. כן, אבל זה קצת מוקדם. אחות שלי הזאת, מי שעשתה עליה את החרם שמה, בזה, והיא ליה הביאה את אחותה לפה, ופשוט היא הייתה בשירותים ואמרה דברים שראה, כאילו, נורא תבין, לא יודע. נועה קצת היה לה התקף חרדה בשירותים. אומייגאד. למי נותנים כאפה? סתירה. בוקס. למי? שם למטה, אם אתה רוצה להתחיל, תתחיל. אני אחריך. ברור שאני אתחיל. מה זאת אומרת? מצחיקים אתם. גיא, יש פיצ'ר חדש. יופי. אני מקווה ששומעים אותי. עכשיו בואו. זה אבל במילים, אל תרביצי של ילדים קטנים שצופים בי. הגענו? כן. תחשבו שעבר יום, כולם פה וכל זה, ויש לבנים משחק. היום. כן, אתם יודעים שיש אפשרות להביא, כולם הסתכלו עליו, שיש אפשרות להביא למישהו את החולצה שלך. כן, אני מאוד אוהב את זה. כן, מאוד תאהב את זה. למה כולכם מסתכלים עליי? אוקיי. די נו. יש לי רעיון אבל תזרמו פליז. עכשיו, אוקיי, אז... ברור אחי. אין בעיה. סבבה. אוקיי. אף פעם לא הבאתי למישהי את החולצה שלי. זה הרגע אחי. זה הרגע. במשחק. פשוט תגיד לה עכשיו. תגיד לה שלך להביא לה. אורייט. יאללה. צ'ופ צ'ופ. בנות, תזכרו הם יש אותו משחק? כן, אנחנו יודעות. אנחנו נפעל לכם כאן את המקום. בנות, תזרמו שנייה. חייבים להביא את נועה למשחק ולאותו מקום בדיוק. אני לא יכולה לספר לכם עכשיו, אבל יסוד. אומייגאד, ברור שנעשה את זה. בנות, כן, ברור. אם תקשיב, אני יודע, אני לא עשיתי את זה אף פעם, זה מוזר לי, אבל אני מאוד אשמח כמתנת יום הולדת. יום הולדת שלי כל מחר, כמתנת יום הולדת. בבקשה, תבשי את החולצה שלי. אני אעביר לך איזה חולצה כלשהי. זאת החולצת כדורגל שלי. פליז תשקלי את זה. אני יודע שהאח שלך משחק נגדנו, אבל תשקלי את זה בבקשה ממך. אחשוב עליך. לא בטוח, כי אני כזה לא יודעת. נחשוב עליך. תהי נחמדה. אמרתי נחשוב עליך. יאללה, ביי. לא היה כן ולא היה לא. אנחנו נשכנע אותה. ברגע של המשחק זה יקרה. מבטיחה לך. אם זה לא קורה אני אשבר אתכם. הכי לא מואב. די. תקשיבו, אנחנו משאירות אותה לבד וזה לא יפה, אז ביי. על מה דיברתם? סתם בנים מעצבנים. תקשיבי, אנחנו לא יודעים על מה הוא דיבר וכל זה, אבל לא יודעת מה. תקשיבי, אנחנו חייבת להגיד לך משהו. תקשיבי, אנחנו החולצה שלו שהכדורגל אף פעם הוא לא הביא את אף אחד, שאת לא מבינה. הוא לא הביא את לאף אחד כי הוא לא שמח על אף אחד. תחשבי שמישהו מביא לו את זה
באמת זוכה בבן אדם כזה טוב. טוב בנות, המשחק שלהם בעוד חצי שעה, כדי שכבר נלך. כן, ואני צריך ללכת למגרש. יאללה. רוצים לדעת מה יקרה שם? פרק הבא נמצא בערוץ.